בוקר טוב, בוקר טוב, וואו וואו. סורי על כל הזמן הזה שלא עשיתי לכם סרטונים ולא ולוגים ולא כלום ושום דבר. אתן יודעות למה? כי ברוך השם, אני לא מתלוננת, אני רק מודיעה. היינו קצת עמוסות, קצת הרבה. רגע, אני אתארגן ואני כבר איתכן. רץ לי לאוטובוס. לא כל יום רואים את ממילה ככה ואת זה הריקה. אני מרגישה מה זה חרוצה עכשיו. אגב, המגפיים שנעלתי היום עלו לי 380 שקל ולא טועה, ועכשיו הם עלו 149, ואני מחפשת מקום לשבת, כי לא סיפרתי לכם למה לא הסרדתי לכם סרטונים ברבים האלה שהיו. אני מחפשת את זברובסקי. למה לא הסרדתי לכם סרטונים? הייתי בבלקאוט מטורף, וגם לא ידעתי לכם סטטוסים כמעט. בלי נהדר מקווה שזה לא יקרה שוב. אבל אם זה קורה, זה מטרות טובות. מה שכן, שברגע זה עכשיו אנחנו מתחילים להסביר. בוא נראה, אני מצלימה. אוקיי, אז אני בדרכי לזברובסקי, כי אני צריכה את מגע. למה לא סרטתי לכם סרטונים? אמרתי לכם, הייתי בבלקאוט. אבל מה שכן זה שמתחילים כל הקצת קיץ, ואתם איתי היום בדרכי למלון, לשבת על הקולקציה. רגע, אני צריכה רגע ריכוז, איפה זה? פספסתי את החנות. אוקיי, אני מקווה שלא פספסתי אותה. אז בדרך כלל כל שנה מה שאני עושה, אני פשוט לוקחת חדר במלון ויושבת לי בשקט, ואף אחד לא מפריע לי יומיים. השנה הבן שלי התלונן שהוא לא ראה אותי כל השבוע, אז לא העזתי להגיד שאני הולכת למלון, אז השנה ויתרתי על זה באופן חד פעמי כנראה. אז עכשיו אני הולך נראה מה קורה עם שאר הדברים, כבר אני אחזור. I never went home.